אוקיי, סיפור אכן קצר ומהיר, היה אמור גם להיות משעמם. קיצר, קטע קוד מאוד טריוויאלי, כמו שאתם רואים, יש פה... לא עורר, רואים למטה בצד ימין את התוצאה, היא 5, הכל בסדר, נכון? עכשיו נשתעשע קצת, נכתוב את זה בדרך קצת יותר מיושנת, נחליף מסולסלים בסוגריים עגולים. נכון, סליחה. לא השתנה כלום, נכון. ועכשיו, Welcome to C++ 17, קיבלנו CTAD. אוקיי, עדיין לא השתנה כלום, מעולה. ועכשיו רק נסגור את הסיפור. ראיתם את השינוי? כן. יפה. עכשיו, בטח שמתם לב שהשארתי פה משהו בקומנט. תראו מה אני עושה ב-DBG. למקרה שעוד לא ניחשתם מה הסיפור פה. אתה פשוט מקבל initialized list או משהו, לא? זה initialized list, אבל מה סט עושה בקטע הזה? אז הדפסתי קודם כל איך נראה טייפ, אם מדפיסים את הטייפ name של integer, מקבלים i. אם מדפיסים את הטייפ name של pointer לאינטג'ר, מקבלים PI. מה הסט מכיל? יפה. הוא לקח את שני האיטרטורים ובנה סט של שני איטרטורים, למעשה פוינטר לאינטג'ר, ואכן יש לו 2, אז אומר, יש לי 2. עכשיו הסיפור הזה, סתם ציינתי אותו די במקרה באפריל 2020, אולי פעם הראשונה שהיה לנו מיטאפ בגרסת קורונה הווירטואלית. מה שאפשר, אפשר להזמין את אדון ברייס, שהוא מנהל את כל הנושא של הלייבריז באייזו, ב-WG21, והוא עניין אותו הסיפור הזה, הוא לקח את זה לטוויטר, והתפתח פה טרד לא רע עם עוד חבר'ה ידועים משם. ואני לא יודע אם היום הם עושים עם זה משהו, אבל אני מקווה שיצא מזה איזשהו שיפור בשפה. לא בטוח שיש הרבה מה לעשות, אבל בקשר לשפה של גרם של... אני חושב שמשהו מקולקל, מה שאפשר לעשות זה להכניס initializer חדש, שעובד כמו שצריך, ואז לאט לאט להפוך את initializer הקיים ברוקן ודיפלוקטים. אבל נגמרו הסוגים של הסבל. קודם כל אני חייב להזכיר שבעיה דומה קיימת בווקטורים, ונדמה לי שפתרון אחד שמדברים עליו זה להכניס איזשהו deduction guide, שאולי את זה אפשר איכשהו לעשות בצורה שתפתור בעיות כאלה. רגע, אבל מה המסקנה? קשה להגיד כרגע, סתם סיפור מעניין. ידעתי שאתה תיקח את זה במקום כזה. איך שכחתי אותך. עד שלא שמת לב שזה השבור, לאף אחד לא אכפת, כי אף אחד לא יודע מזה. יותר משתם שבור, זה מבלבל. כן, כן. זה הקטע. ותודה לדביר המחשב.